חברי כנסת ישראלים כבשו בסוף השבוע האחרון את גיאורגיה, שקיבלה בטקסים רשמיים ובהבטחה אישית צמודה את סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי. הכתבה של ניר מזעקי וכתבנו עקיבא נוביק. בזמן שבניו יורק פרצה שבת מלחמה דיפלומטית, חשוב לזכור גם את ההצלחות שלנו. הנה בגיאורגיה למשל התרגשו מאוד מהמשלחת הישראלית שביקרה אותם. פנמדק ישראל הסדרגת סביס ארמת גלבמה חנוכה. הבראלי חלכי ישראל סדם תל סופלי אושי חנוכה. לאירוע הצדעה לישראל שנערך בסוף השבוע בטביליסי שגרה הכנסת חמישה חברים, רויטל סוויד, טלי פלוסקוב, חיליק בר, סגנית שר החוץ חוטובלי וגם יושב ראש הקואליציה התזזיתי דוד ביטן. פה זה לא הקואליציה, פה אנחנו קובעים ביטן, פה אנחנו קובעים. ולא פרידת לליריארי, אנגליה סורת, נראה ממינדה גולית לפרקי, ממינדה קרטולת לפרקי. המשלחת הישראלית הגיעה לקדם כמה מטרות דיפלומטיות ראשונות במעלה. הראשונה היא פרויקט לגיוס אנשי עסקים ישראלים שיעזרו בהסברה. אתה הופך להיות אדם שהוא מקובל, גם על התקשורת, גם על הממסד, בגלל העשייה שלך, בגלל הקשרים הכלכליים, ואז שאתה משיג את ישראל, יש לך אוזן קשבת. המטרה השנייה היא חיזוק היחסים עם אחת הידידות הטובות ביותר של ישראל. הגיאורגים דאגו לליווי משטרתי צמוד למשלחת החשובה, אפילו למאבטחת עבור חוטובלי, וגם ללהקות ששרו משירים ארץ ישראל היפה בלי להבין אף מילה. המטרה השלישית, שלא ממש הצלחנו להבין עד הסוף, היא טקס רשמי לחנוכת מכבסה בטביליסי, שנראה שמרגשת מאוד את הגיאורגים. יולים למות, יקברו אותנו, בעקבר ראשון לציון, היי! דוד ביטן הפך בשנה האחרונה לבורג מרכזי מאוד בכנסת. הוא מעביר ומפיל חוקים בענף אצבע, פותר משברים פוליטיים, ולא פעם גם מחולל אותם, וידוע כמי שלא שומר דברים בבטן. אשתי אמר לי, אל תקנה לי כלום. אני גניתי לצעיף. ואתה מאמין לה שהיא אומרת לך, אל תקנה לי כלום? כן. היא קונה לעצמה, אבל קניתי לצעיף, שלא תגיד לי, לא הבאתי לצעיף. בשורה התחתונה הביקור הוגדר כהצלחה. עוד מדינה שאוהבת ומעריכה אותנו, נותר רק להתמודד עם בערך 150 הנותרות.